אז שלום לכל צופים של סאטלטים. היום אני בגיים דב טייקון פרק 4. בואו נתחיל. קצת התקדמתי, לא צילמתי, עשיתי פה מזגנים, יש לי טלוויזיה חדשה ועשיתי משחקים לא כאלה טובים. יצא אקסבוקס 360, יצא מחשב, וכן, לא כאלה משחקים טובים. פה אחד ואחד פשוט גרוע. זה יצא בסדר, יצא גרוע. קיצר, אני אהבתי את כל העובדים שלי כי הם לא עזרו לי, וכן, בואו נעשה משחק חדש. גם עשיתי מדיום, לא כזה זה, אבל יש לי פה הרבה דברים. נעשה רייסינג, קינג אוף רייס. נעשה לאקסבוקס 360 וסופר. זה כמו גרפיק 3D, כאילו 3D V2, שזה מאוד טוב. יש לי רק 1,700,000. אוקיי, דיאלוגס אין הרבה. וורלד דיזיין אפשר, level דיזיין דומה. לא יודע, ננסה לעשות משהו. וורלד כך, לא צריך על כך. מה זה? אקסבוקס, זה הקינקט כזה. מי שיודע מה זה הקינקט, זה מצלמה שיש באקסבוקס. אוקיי, הטכנולוגיה והדיזיין זה בסדר, טוב מאוד. בואו ניתן לו לתקן את הבאגים. אוקיי, פיניש, יאללה. אני כבר level 7, לא בסאונד. עכשיו אני level 8 השחקן. בוא נראה. לא, 5 זה לא טוב, התחלה גרועה. 7 זה בסדר, בוא נראה. 6 לא טוב, ו5 לא טוב, לא כזה טוב. בוא נראה את המחירות של זה. דווקא יש הרבה מחירות. 100,000 מחירות זה מצוין. 200,000 מחירות זה טוב מאוד. יש לי 3 מיליון דולר. בוא נצליח להגיע ל300,000 מחירות. לא נראה לי, אבל 280,000 זה גם טוב. 290,000 אחלה. ואני מכרתי 291,000, הצגתי 2 מיליון, אחלה. מה זה? אז רציתי רק להראות לכם, פלטפורם יש אקסבוקס נקסט, מעניין מה זה. זה יהיה אני מצלמה ושלט, זה כמו קינקט וזה. עולה 1,000,000 בשביל לעשות את זה. נתן לנו לעשות של זה, וזה פלייסטיישן 3. פלייסטיישן 3 יצא את הדבר הזה, לא בטוח אם ראיתם. יצא אייפון, אייפד, מחשב נייד, וזהו בינתיים.
וכן, אז בואו נעשה משחק, איך נקרא לו? נעשה הורוז אימן שישי הרפתקה לא אקשן סימולטור אולי סימולטור לא יודע נושא אסטרטגי לא בעצם אני יכול לצריך מולטי בזה סטורי ופרסט אולי סייב גיים צריך דיאלוג כמעט ואין level design פחות אוקיי בוא נראה מה יצא לנו world design אפשר סטריאו open world פלייסטיישן 4 בוא נראה לא יודע כזה מה זה בוש מה זה לא יודע מה זה טוב אז בואו האקסבוקס 360 אחר 6 מיליון בסדר זהו זה לא כזה טוב הטכנולוגי וזה אבל סבבה לא נורא טוב בואו נראה מה השופטים חושבים 4 לא טוב 3 ממש לא טוב צריכה את המשחק לא יודע משחק טוב בואו נראה מה המעריצים שלי חושבים לא טוב יורדים לי מעריצים כן, ירדו לי מעריצים אבל יש לי בכל זאת 90,000 מחירות אולי גם 100,000 מחירות שזה טוב סביר בואו נחפש עובד 100,000 סטארט אוקיי בואו נראה אני צריך ספיד של מהיר 268 הוא הכי מהר, הכי מאוזן והכי טוב יאללה, אתה סבבה יאללה, משחק חדש לא יודע מה לעשות זה פנטזיה פנטזיה הרפתקה נראה לי נעשה
אוקיי, אז בוא נעשה על אקסבוקס. יאללה. סופר. I don't know. Fantasy. Oops. Rabbit. לא, למה לא? סופר. Дашь, когда там компьютер, часть. אוקיי, סליחה על זה. זה סופר F. בוא נראה, יאללה, סופר F. בוא נראה. ככה. יאללה, במה אתה תעזור לי? תעשה משהו. זה מה שאני שונא בעובדים, שהם לא עושים כלום. level design אפשר. תעשה משהו. אתה רואה, אני לא עושה כלום פשוט. עכשיו התחיל משהו. אוקיי. אוקיי. 28 דיזיין ו-23 טכנולוגיה. גרפיק V3. מצוין. אוקיי. 6. לא כזה טוב, אבל 5 לא טוב. 5, 6. לא טוב, לא טוב. תפתיע. 5, לא טוב. לא טוב. קיבלתי ציון 7 עם זה. טוב, בוא נראה כמה מחירות. אוקיי. אוקיי, 100,000 מחירות. אוקיי. 160,000 מחירות. זה טוב, טוב. זה טוב. איך אוהב את המוזיקה הזאת. טוב, 180,000 מחירות. אלא 4 מיליון. לא הצלחתי. בוא נראה. בוא נראה. אני צריך מה אני צריך? אני צריך גרפיק. אין גרפיק. מה זה? לא יודע. אני צריך את הגרפיקה הזאתי. גרפיקה מאוד טובה. אתה תעשה לי אונליין פליי. בוא נראה גם
יכול לשקר גם אותך. כן, כן. תשפר אותי. יופי. הוא משפר אותי בדיזיין והטכנולוגיה. אוקיי. זהו, זה. בוא נעשה create engine. נעשה אותך. זה יעלה הרבה כסף, אבל אנחנו חייבים את זה. סליחה על הרעשים ברקע, כתרים שלי מדברים. מצטער. כן. וזה סיים. סוף משחק חדש. של רייסינג. We always racing סימולטור לזה מקווה שזה יהיה טוב כי זה הרבה כסף. סטור אין צריך אונליין פליי. אוקיי, אז אתה עוזר לי סוף סוף. דיאלוגס כמעט ואין. היסטריקס בוא נעשה. אוקיי, זה טוב. World Design אין הרבה Open World. לא. אוקיי, זה טוב מאוד. יש לי 39, 38. וואו. עם דיזיין. בא לי 40 טכנולוגיה. עוד אחד. יש. יופי. פיניש. זה יצא משחק טוב. לדעתי. אוקיי, בוא נראה. 8, אחלה. התחלה טובה. 8, סבבה. 7, בסדר. 8, יופי. יאללה, מכירות, תעלו. אוקיי. יופי. ו-300,000 מכירות. היינו 400. עוד קצת. 400,000 מכירות. כן, חברים, 400,000 מכירות. 500. מוסיק 500,000. ו-500,000 מכירות. יש לי 6 מיליון. זה יצא טוב. 600,000. לא, אני לא צריך 600,000. אבל תסתכלו, עברתי 4,594,000. מכרתי. וואו. זה
זה יצא טוב. ניו ספורט. ניו ספורט. סימולטור. בוא נעשה מדיום. יאללה. סטאר אין. אוי זה. אז אני אעבוד על זה. אתה תעבוד על זה. אוקיי, דיאלוגס. כמעט ואין level design אפשר. תעבוד. פעם שעברה אתה עבדת טוב. יאללה, סבבה. אופן, לא, אופן. סאונד, אתה עושה איזה סאונד אפקט כזה. כן, למה לא לפנס? טוב, בוא נראה. יצא פחות טוב במשחק הקודם, אבל בוא נראה מה השופטים חושבים על זה. בלוטו. בלוטו. סקלר זה 4. סקלר זה 5. לא, זה 4. 3. טוב, באסה, לא טוב, אבל בוא נראה איך זה. ערב מכירות. 40,000 קנו את זה. טוב, 100,000. 140,000, 150,000. זה טוב, כי עולה לי הכסף, אבל יורד לי מאמצים שזה לא טוב, אבל כן, לפחות עולה לי הכסף. 7,600,000, 200,000 מכירות. יודעים לי המעריצים בקצת, אז כאילו לא אכפת לי כל כך. אוקיי. 220,000 מכירות, הפסיקו לקנות את זה כבר. וזהו. אוקיי, אז הרווחתי 2 מיליון שזה לא רע. עכשיו בוא נראה. תשפר את עצמך. וזה. בוא נחכה לו שהוא ישתפר. הוא לא משתפר. אוקיי, עולה באחד. הוא לא כזה השתפר.
צריך שיסתפר. יופי, 3. עוד 3. עוד 3. עוד 1. עוד 3 אחרון. נעשה אותך. יאללה. אוקיי, בוא נעשה משחק חדש. נעשה אותו זה מדיום. אוי, אותך אקשן the combat. פלייסטיישן 4. יפה. next start. יש לי 6 מיליון. מהיר. זה חדש כזה. כי עשיתי מדיום. סבבה. יש אנשים שחושבים כמה המשחק הזה יהיה מוצלח או משהו. משהו כזה. לא, אני עובר על זה ואתה עובר על זה. כן. כי אני בעצם יותר חכם ממנו. אוקיי, טוב, רק אני אעשה את העבודה פה. בוא ניתן לך לעבוד על level design. נראה כמה אתה טוב. יאללה. הוא לא עובד, פשוט לא עובד. כן עובד, אבל פשוט לא עושה לי כלום. הוא לא נותן לי את זה. Open world. Okay. צריך דיזיין. לא, באג. עשיתי באג. אז טוב. לא נורא. אוקיי, גרפיקה V2. level 2. אוקיי, בוא נראה. 5, סבבה. אבל לא טוב. 5. לא טוב. ו4 לא טוב. טוב, בוא נראה את המריצים. זה עולה 50,000. 100,000 מכירות. זה עלה. סבבה. 200,000 מכירות. אני כבר ב8 מיליון. 8. עוד מעט 9 מיליון. אני ב9 מיליון.
אז פה אני אסיים את הסרטון. לייק, סאב ותגובה אם אהבתם, ויאללה ביי.